בת 16. אני רוצה לעלות לארץ ישראל. ואם אני צריכה לעלות לבד, אני אעלה לבד. שנה ומשהו אחרי שהגעתי ארצה, התחילו להגיע ידיעות על מה קורה באירופה ובפולין, אחרי שעזבתי. אני לא ידעתי מה קורה עם אמא שלי ואבא שלי, עם אח שלי. אני מבין שאת רוצה להצטרף למחתרת. מאוד רוצה. את כמה את? 17. יש סיכונים בהצטרפות למחתרת, את מודעת לכך? כן. יש גם סיכונים בלהיות פה ולא לעשות שום דבר. ואם כולם יפחדו מהסיכונים, אז אף פעם לא תקום פה מדינה יהודית. אתה היית עסוק בלתת לנו מדינה, וזה מה שאהבתי בך. אם היית יודע מה קרה אחר כך, אתה חושב שהיית סולח לי? אני צריכה אותך עכשיו. אני רוצה את המשפחה שלי. אני מפחדת, אני בהיריון. למה אהבה והמוות כל כך קשורות במקום הזה?